שלום, כאן אלון פרג. בהדרכה קצרה זו אסביר לכם את תפעול סימפליפליי בעברית. אחרי הורדת האפליקציה מהחנות, בהפעלה הראשונה, יש לכם אפשרות להירשם. בלחיצה על הרשם אתם מועברים למסך יצירת הפרופיל שלכם. אפשר לעשות זאת עם כתובת דואר אלקטרוני ומספר טלפון, אבל הכי פשוט להירשם עם חשבון הג'ימייל שלכם או עם אפל איי-די למשתמשי אייפון. בהמשך תוכלו לענות על שאלון קצר שמאפשר לנו להכיר אתכם ולהציע לכם תכנים המותאמים לתשובות. אפשר לדלג על השאלון ובהמשך אסביר איך חוזרים ומעדכנים אותו. כאן נכנסנו לאפליקציה כמשתמש חינמי, ויש לנו גישה לחלק קטן מהתכנים. הסרטון שמופיע בראש הדף מסביר לנו על האפליקציה. אחרי שנצפה בו, הוא ייעלם מהעמוד הראשי, וניתן יהיה לחזור אליו דרך הלשונית וידאו כללי. כאן הוא יופיע תמיד כסרטון הראשון. בואו נכיר את המסך הראשי. כאן יופיעו הסרטונים שהמלצנו לכם לראות בהתבסס על השאלון שמילאתם. אם דילגתם על השאלון, או שברצונכם לעדכן את הפרטים, ייכנסו לתפריט העדפות בפינה הימנית, ללחוץ על עדכון שאלון. חזרנו למסך הראשי. הכרנו כבר את הסרטונים המומלצים. שימו לב שחלק מהסרטונים מופיעים כפרימיום, וצריך להיות משתמש פרימיום כדי לצפות בהם. עדיין יש סרטונים שפתוחים לצפייה לכל. למשל, בפרק על איך הטיסה נעשתה כה בטוחה, הסרטון על מטוסים ומחלות פתוח גם למשתמשים חינמיים. לוחצים על הסרטון כדי להתחיל את הצפייה. עולה השאלה, מה הסיכון בטיסה מבחינת התאבקות במחלה? סרטון זה נערך בעיצומה של מגפת הקורונה. אפשר לראות את הסרטון במסך מלא, ולחסרי הסבלנות אפשר לשנות את מהירות ההקרנה, למשל פעם וחצי. המנעול בצד שמאל מציין שאופציית הורדת הסרטון למכשיר נעולה. צריך להיות משתמש פרימיום כדי להוריד את הסרטון לשימוש ללא רשת, למשל בטיסה. לחצנו למרות זאת, לא הולך. את השדרוג לפרימיום אפשר לעשות בכמה דרכים. האחת היא כניסה לחנות האפליקציות דרך תפריט ההגדרות או פשוט מכאן. הדרך השנייה היא להזין קוד קופון אם קיבלתם כזה מאיתנו. לקוחות אל על יזינו כאן את קוד ההזמנה PNR ואת שם המשפחה שאיתו נרשמתם, ואחרי אימות קצר תקבלו אישור על רישום פרימיום לתקופה מוגדרת. עכשיו כמשתמשי פרימיום תוכלו להפעיל את כל התכנים ולהוריד אותם למכשירכם לשימוש ללא רשת. אנחנו רוצים להוריד סרטון בסביבה ומזג אוויר. לוחצים על כפתור ההורדה שמשמאל לשם הסרטון, התקדמות ההורדה נראית כאן. הסימן הכחול מראה לנו שהקובץ זמין לצפייה ללא רשת. לחיצה נוספת כאן, על פח הזבל, מוחקת את הקובץ מזיכרון המכשיר. אם נרצה להוריד את כל השיעור על סביבה ומזג אוויר, נלחץ כאן, ונראה איך כל הקבצים מתחילים לרדת. אין צורך להמתין להשלמת ההורדה. אפשר לעזוב את המסך הזה. ליד כל קובץ שיורד, יהיה סימן כחול שמציין שהוא זמין. בואו נמשיך לזכור את האפליקציה. בחלק הזה של המסך הראשי נמצא הקורס שלנו. מאחורי כל חלון מסתתר פרק שמכיל בדרך כלל מספר סרטונים. אני מציע לכם לצפות בסרטונים פעם אחת בריכוז רב ולפי הסדר. ולחזור לסרטונים שמתאימים לכם להתרעננות לפני הטיסה או במהלכה. הפרק הזה הוא מעניין מאוד שבו יופיעו מדי פעם עדכונים. זהו הקורס של סימפליפליי, צפו בו.
על המומלצים כבר דיברנו. ניתן למצוא כל אחד מהם גם במקומו כחלק ממהלך הקורס. אנחנו ממשיכים לרדת במסך הראשי ומגיעים לקצר וקולע. כאן תמצאו סרטונים קצרים שמדברים על נושאים מעניינים. בדקו מדי פעם מה התחדש כאן. סביר? כל כך הרבה אנשים פוחדים מכי סביר. אמרנו שהמוח מרמה אתכם. כאן בתחתית תמצאו מאמרים שאנחנו ממליצים לכם לקרוא. בתפריט התחתון אנחנו לוחצים על מדיות שהורדו, וכאן אתם רואים את כל הקבצים שהורדתם לשימוש בטיסה. דרך לחיצה על לחצן מדיה נגיע למסך שבו כל קבצי המדיה. לחיצה על הצד השמאלי מעבירה אותנו למסך האודיו, קבצי שמע קצרים, שבחלקם הם תקציר של כל הקורס, חלקם מכילים תרגילי התרגעות, ובחלק התחתון הסקטים, פודקאסטים שאנחנו מפיקים ומעלים לאפליקציה מעת לעת. גם כאן אפשר להוריד את הקבצים למכשיר כדי לשמוע אותם ללא חיבור לאינטרנט. שלום לכם, כאן קברנית אלון פרג, המלווה אתכם במהלך הטיסה. עליתם למטוס, התיישבתם בחדר, חוזרים לתפריט הראשי שנמצא בתחתית המסך. בלחיצה על כפתור הצ'אט אתם יכולים להתחבר לשיחת טקסט עם טייס מצוות הטייסים הבינלאומי שלנו. כדי לעשות שיחה כזאת, אתם צריכים סמיילים שהם הקרדיטים שמאפשרים לכם לשוחח. אפשר לרכוש כאלו בלחיצה על הכפתור הזה, או להזין קוד קופון אם קיבלתם כזה מאיתנו. הזינו את הקוד כמו שעשיתם במסך ההגדרות. לחיצה על התחל צ'אט עכשיו, תפעיל תהליך חיפוש טייס שזמין לענות לכם בשפה שבה האפליקציה שלכם פועלת עכשיו. במקרה שלנו, עברית. אם תרצו לצפות בתכנים באנגלית או לעשות שיחה עם טייס דובר אנגלית, אתם יכולים לשנות את שפת המכשיר כאן. שימו לב שעכשיו המערכת עוברת לאנגלית, וקבצים שהורדו למכשיר בשפה העברית כבר לא יהיו זמינים לצפייה, ותצטרכו להוריד את הקבצים באנגלית אל המכשיר. עכשיו גם הממשק, גם קטעי המדיה וגם הטייסים שיענו לכם באנגלית. זו הייתה הדרכה קצרה על סימפליפליי. אנחנו שמחים שאתם משתמשים באפליקציה ונשמח לענות לשאלות ולהערות. אפשר לפנות אלינו מתוך צור קשר בתפריט ההגדרות. היי, ואל תשכחו לשתף עם החברים ולכתוב משוב בחנות האפליקציות. עזרו לנו להגיע להמונים ולעזור להם להתגבר על פחד הטיסה. תודה רבה.